ברוכים הבאים לסרטון האחרון בפיפה 23. השנה הזאת, זאת השנה הכי מרגשת שהייתה לי ביוטיוב. הגעתי בזכותי, בזכות עבודה קשה והשקעה ואמונה בעצמי, אבל בעיקר, בעיקר בזכותכם לחלום הכי גדול שלי ביוטיוב, שזה 100,000, זה כמובן הפליי בטן המטורף הזה שמקבלים ב-100,000 רשומים. ומה שאני הכי גאה בו זה שעשיתי תוכן שרק אני מאמין בו. אם אני לא אוהב לעשות פתיחות חבילות, אני לא עושה פתיחת חבילות. אם אני לא אוהב לעשות קריירה, אני לא עושה קריירה. כוונה שלי זה שלא פתיחת חבילות ולא קריירה, זה תכנים מעולים למי שאוהב ומי שצורך אותם. אבל זה לא מה שאני צורך או מה שאני מתעניין בו כרגע. זה לא מה שאני התעניינתי בו אף פעם, וזה לא מה שאני האמנתי בו לתת כתוכן, כתמיר. ועדיין הגענו ליותר מ-100,000 אנשים שמאמינים בתוכן ומאמינים בי במה שאני עושה, שזה לא בהכרח חייב להיות פיפה, זה יכול להיות תוכן כדורגל שאני מעלה פה ושם, יכול להיות גם כדורגל במציאות, יכול להיות דיבורים, טבלאות וכל זה, העיקר שאתם מאמינים בתוכן ובי, וזה הכי חשוב לי בעולם, ואני מעריך את זה בטירוף. אז לכבוד זה ולכבוד סיכום סוף השנה הזאת, אני רוצה להגיד באמת, עוד שנה של יצירת תוכן, תודה רבה לכם על ההזדמנות לעשות את זה, זה באמת הגשמת חלום. מהשנייה שהחיים שלי השתנו לדבר הזה, 100,000 אנשים שעוקבים אחריך זה כבר מספר מאוד מאוד מכובד, זה בעיקר אנשים שמאמינים בך, ואני מתפתח בחיים שלי ביחד איתכם, תאמינו לי, כולנו עוברים שלבים, לא רק אתם עוברים בחיים שלכם, גם אני עובר התפתחות ודברים בחיים שלי. עכשיו מה שאנחנו הולכים לעשות בסרטון של היום זה מה שאנחנו עושים קבוע בזמן האחרון, אנחנו הולכים לשחק במשתמש הכי טוב בארץ, אבל לכבוד הסרטון האחרון אני הולך לשחק עם קבוצה שלמה שכל הקבוצה 99, כולם, כולל כולם, כולל ספסל. אז אם הגעתם עד לפה ואתם חדשים בערוץ ולא נרשמתם ואתם חכים לתוכן של פיפה וצורכים פיפה וכדורגל לקראת שנה הבאה ומאמינים בי ובאיך שאני מדבר ומסביר, אני אשמח שתירשמו לערוץ, זה בחינם, זה משנה חיים, אני באמת אומר זה משנה חיים, אז אני אשמח שכל בן אדם שרואה את זה ואיכשהו עדיין לא רשום לערוץ שלי, אני אשמח שתירשמו ותצטרפו למשפחה הענקית הזאת שיש בה יותר מ-100,000 אנשים שרשומים אליה כבר. אז חברים, בוא נמשיך את השנה הזאת, בוא נמשיך עוד שנה של הגשמה עצמית, של חלום שהפך למציאות. חברים, תירשמו לערוץ, אפילו את כפתור הפעמון, סרטון אחרון, פיפה 23, תהנו. טוב, אז חבר'ה, כמו שאמרתי, בפעם האחרונה, כל הקבוצה 99, יאללה, בפעם האחרונה, לא מאמין שאני אומר את זה. בואו נתחיל מהשוער. אז חבר'ה, בואו נתחיל מהשוער, השוער שלנו הולך להיות 98, אליסון? לא, אנחנו הולכים על 99. דונרומה, הבטחתי לכם בסרטון שלהם, כולם הולכים להיות 99 כולל הספסל, והולך להיות כמה משחקים טובים לראות. בעצם, מטרה של הסרטון הזה זה לראות כמה אני, שאני גם ככה אחלה שחקן, לראות כמה אני יותר טוב עם קבוצה 99 יותר משאר האנשים. זאת המטרה בעיקר של הסרטון הזה. אז דונרומה 99, מצוין, סוגר לי את הפינה, בואו נלך לצמד הבלמים. צמד בלמים! צמד בלמים, יש לנו את רייס 99, עכשיו, פה לידו אנחנו נצטרך להמציא. מה זה אומר להמציא? זאת אומרת שראיתם עכשיו, אני מראה לכם את זה שוב, אין לי פה שחקן 99 בלם, יש לי 98 לוסיו, 93, כל מיני כאלה, אז אנחנו נביא סתם שחקן 99, נסתדר איתו, תאמינו לי, זה סוף שנה, נסתדר איתו, 99 זה מוגזם, כולם יעשו את העבודה כמו שצריך, אז בוא נביא מישהו. טוב, אז מי שהחלטתי שהולך לשחק 99 בלם זה מתאוס, דוטר מתאוס הולך לשחק ליד רייס 99, ועכשיו מגן ימין, גם, אין לי מגנים, אין לי מגן ימני ואין לי מגן שמאלי 99, אז אנחנו הולכים להמציא פה גם פה עוד שחקנים. אבל בינתיים, אני רוצה לדלג בפעם הראשונה בחיים, אני רוצה לדלג מהמגנים ישר לשחקנים שכן יש את העמדה שלהם, שזה הקשרים ושחקני ההתקפה, אז בואו נלך בינתיים לקישור, ואחרי זה תאמינו לי, נסתדר על המגנים. לפני שאני ממשיך את הסרטון הזה כמו שצריך, את הסרטון האחרון של פיפה 23, אני רוצה להכיר לכם את נותן החסות של הסרטון של היום. ויש לי שאלה לשאול אתכם, האם מתישהו בחיים שלכם ניסיתם ליצור בחיים שלכם אפליקציה? תנו לי רגע לדייק את השאלה הזאת עוד פעם, האם אי פעם ניסיתם להרוויח כסף מהאפליקציה שלכם? אם כן, תקשיבו טוב, כי מצאתי לכם את הדרך הכי טובה, הכי מהירה להרוויח כסף מהאפליקציה שלכם. תכירו את Easy Monetization. Easy Monetization מנחה פרסומות לתוך האפליקציה שלכם בשביל לתת בוסט חזק ורציני למשכורת של המפתחים. זה פשוט כלי מושלם לכל בן אדם שרוצה משכורת יציבה באפליקציה שלו מבלי להתעסק בהגדרות מסובכות ולא ברורות. כל מה שצריך לעשות זה רק לפתוח משתמש שייתן לכם גישה לכל רשתות השיווק שלכם, שזה בעצם אומר שלא צריך איזה חוזה מיוחד או מסמכים מיוחדים, כי Easy Monetization בודקים את היעילות של כל פרסומת באפליקציה שלכם. עכשיו בוא נעבור לעמלות. ל-Easy Monetization יש עמלה נמוכה מאוד, משהו כמו 10%, ואתם לא צריכים לחשב את הקנייה של העמלה, כי הם עושים פשוט הכל אוטומטי, וזה
כל היופי. יש הוראות ממש פשוטות והתהליך הזה באמת ממש קל. והדבר הכי חשוב, הכסף. אתם מקבלים את הכסף ממש מהר, ו-Easy Monetization מחשבת את הכסף שלכם מכל הרשתות פרסום שלכם ביחד. ככה שהמשכורת שלכם תהיה מסודרת כמו שצריך פעם בחודש. ואין איזו המתנה שאחת הרשתות שלכם תגיע למינימום, אז חברים, מקווה מאוד שהייתי ברור. אני שם לכם קישור בתיאור הסרטון ל-Easy Monetization, או שאתם יכולים לסרוק את הקוד פה, שלידי, ולהתחיל להרוויח כסף. בהצלחה חברים, תעדכנו אותי ותנו בראש. אז בקישור, אנחנו הולכים להתחיל עם השחקן הראשון, זה הולך להיות KDB99, ולידו אנחנו הולכים לשים את זינדין זידן 99, שבקאם זה הולך להיות אדון ניימר. השאלה אם אני רוצה דה בריינה וזידן ביחד או בלינגהאם. עדיין לא החלטתי שגם לאותו יש לי 99, עדיין לא החלטתי. כרגע זה מה שנראה פה על הקבוצה, על הנייר כמו שאומרים. ונלך לשלישייה התקפית, כי אני רוצה לעשות היום כמה משחקים טובים ולראות כמה הקבוצה הזאת יותר טובה משאר הקבוצות. אז בהתקפה אנחנו נתחיל עם ה-RW, RW דיאבי היחיד ש-99, צד שני זה הולך להיות שחקן סופר רמאי שזה אדון אמבפה 99, גם רמאי על. ובחוד יש לי הרבה מאוד שחקנים 99, אבל אנחנו חייבים ללכת על קריסטיאנו רונלדו. ולמה על קריסטיאנו רונלדו? כי גם הוא כמובן, כמו כל הסרטון הזה, 99. אז כרגע הקבוצה שלנו נראית ככה, אין עדיין מגן ימני, אין עדיין מגן שמאלי. אני רוצה למלא את הספסל רגע ולראות מה קורה שם, ואז אחרי שנסיים הכל, אני הולך להביא מגן ימני ומגן שמאלי ולסיים את כל הקבוצה הזאת לפני שאנחנו הולכים לשחק כמו שצריך. אז קדימה, לספסל. טוב, הספסל שלנו להיום, הלנד, לאו, אנרי, בלינגהאם, כריסטופר אנקוקו, בנזמה, לבנדובסקי, כולם 99. ואני צריך להתלבט מי אני שם מכל השחקנים האלה בעצם כשחקני הגנה. אני אלך על בלינגהאם. בלינגהאם יהיה כרגע יתחיל מגן ימין, לא באמת, נראה לי נעשה ככה. לא, נראה כבר מה נעשה. מגן שמאלי, בוא נשים את רפאל לאו באמת ככה. ועכשיו אני הולך לשים שתי שחקנים, לצערי, אני חושב שאין לי יותר 99. אז כמעט השלמנו הכל, כמעט. בוא נראה אם יש לנו בספסלות שהולך להוסיף לנו. יש לנו 99 אנרי שהוא מושל, יש לנו רונלדיניו 98, ויש לנו ונדייק 98, יש ויניסיוס. טוב, שתי השחקנים האלה 98 דיניו ו98 ויני לא הולכים לשחק, אמרתי הכל 99, כמעט הצלחנו, כמעט, בסדר, אל תהיו קטנונים יותר מדי, קבוצה מטורפת! כולם 99, וכל מי שגם הולך לשחק הולך להיות 99, ותרשמו לי גם למטה כמה פעמים אמרתי עד עכשיו 99, כי אני שיגעתי את עצמי. אז זהו, סיימנו, אנחנו מוכנים לראות כמה זה יותר טוב לעומת שאר האנשים הישראלים עם הפינג הנמוך, וזה יהיה סטלבט גדול. בואו נתחיל לשחק בפעם האחרונה בפיפה 23. Ladies and gentlemen, it's match day. יאללה, משחק ראשון, אליסון, מסצ'רנו, מרסיאל, ג'ינולה 97 זה טוב, כל השאר, הלאה, יהיה קל. בוא נראה כמה הבדל כזה גדול, הנה רונלדו. הנה רונלדו. וואו. דידן עם הראשון, איזה דקה אנחנו? דקה 5. בוא נראה כמה הבדל גדול. וואלה, 1-1. וואלה, 1-1, פדיחה שלי. אבל אנחנו נצח פה. עדיין פדיחה שלי לקבל גול, אני אגיד לכם את האמת. כי הייתי הרבה יותר טוב ממנו עד עכשיו. בטח. 2-1, רק דקה 30. האמת שהוא עומד לא רע בכלל. אוי, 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 אוי. לא רע בכלל, באמת. זה הבדלים מאוד מאוד גדולים. שיאל. מטורף. מטורף. כן, מבין לגמרי. הבדלי רמות באמת באמת גדולים, בעיקר בקבוצות, פחות ביכולות של השחקנים. יאללה, למשחק הבא. מכבי חיפה עם פאוז, בוא נראה. דונרומה גם, לוסו גם, ג'ינולה 90... או, וואו, קבוצה יפה יש לו, קבוצה ממש יפה. קבוצה ממש יפה. דבריינה עם הראשון. דבריינה עם הראשון, הוא עשה חילופים. אין לו בית.
יאללה. יאללה. פאפי 99 זה צ'יטר גדול. עלה בראש. היי, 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 היי. אשלה שלי בטאקל. זה טעות שלי, זה לא קשור לשחקן עצמו. פניתי לצד הלא נכון. מה זה פנדל? פנדל, כן. רייס לאמצע. יאללה, נכנס. איכשהו נכנס. אפילו לא באתי עם רונלדו, פשוט באתי כמה שיותר מהר כדי שהוא לא ישים לב. אימא, לא, זה כדור. איזה יופי, ארבע. ארבע, הוא לא יצא. אוקיי, הוא לא יצא. מעניין. אוי, אוי, אוי. אין, כן. טעות גדולה שלי. אבל זה גולים טובים שלו, הוא מנצל ופשוט מפקיע, מה שצריך לעשות. סיים, וואו, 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 חמש. חמש והוא לא יוצא, בסדר? קניתי. מה היה פה? היה פה גול מעולה, זה מה שהיה פה. 5-3, ראשפורד 98, לא יודעת שיש לו קלף אפילו. אחלה. טוב, לא יודע מה קרה לו. קרה לו משהו בשלט, כי הוא פתאום נתקע כזה, זה היה מוזר. איזה גול! איזה גול! דחפתי לו, וואי, איזה גול. יו, איזה מזל, איזה מזל. זה מה שחסר לי עכשיו, גול למומנטום. וואלה, עכשיו נגמר המשחק, סופי. עכשיו נגמר לו המשחק. יו! יואו, ככה מסיימים? ככה מסיימים? וואי, איזה גול. אנרי, מסי, רשפורד, ג'ינולה, וואו, קבוצה איכותית. וואו. מלא. בום! יו, איזה קליל. שוער, היי! זה בסה. וואו! טוב, הוא חזר! חזר מכלום, אבל חזר. זה היה גול טוב. מצדיק חגיגה, תחגוג, מצדיק חגיגה. שלוש, שתיים. וואלה, עוד לא הספיק לחגוג את השוויון. ארבע שתיים. ארבע שתיים. חזרנו להתחלה. פנדל. מה זה צהוב? לא צהוב. אמצע הכי מהיר בעולם. לא עבד. לא עבד. האמת שהוא זז עם הרגליים, זה כמעט עבד. אוי! אוי אוי אוי, מה קרה פה בהתקפה הזאת? מה אני רואה? מה אני רואה? מי הפנדל שלי שאמור לי כאן? זה פיפה, לטוב ולרע. טעויות שלי, כן? אל תלמדו ממני, אבל עדיין מוזר. מה קורה פה? מה קורה פה?
מה קורה פה? איזה כדור. זה גול טוב, אבל איזה הזעה בשביל לתת גול כזה, מה קרה? לא מאמין! וואלה, זה גול טוב, איזה משחק, אחלה שחקן מי שמולי. איזה גול חשוב של ניימר, 6-5. שבע חמש בשיניים, לא בטוח שמוצדק, באמת אחלה שחקן מי שהיה מולי, אחלה שחקן. חבר'ה, זה הסרטון שלנו להיום, מקווה מאוד שנהנתם. פיפה 23, סרטון אחרון, הכל 99 לקראת המשחק החדש. תודה רבה לכל מי שצופה, כל מי שתומך, כל מי שמשתף, כל מי שרואה את זה עד הסוף, אני מעריך את זה בטירוף. חבר'ה, תגיבו לי למטה, אל תתביישו, מה הייתם רוצים לראות לקראת השנה החדשה, אני קורא הכל, נתראה בסרטונים הבאים ובלימים הבאים לקראת השנה הבאה, תעקבו כמובן גם שורצים, אינסטגרם, טיק טוק, הכל, אתם יודעים את העבודה, יאללה, ביי ביי.